פה כפתיות, אתה רוצה? רוחו. רוצה כפתית? נראה לי שזה טוב מאוד. אוי, תראה מה מצאתי פה. כל עיסק. תראה מה מצאתי פה. בעיקרון רק מי שמגדל אותם מותר. לא ייפול להצעת איפה הצו הגדול? מה עם קבוצת י"א-י"ב? אתם מוכנים? מה עם קצת תתרו? המעודדת של י"א-י"ב? הלו, י"א-י"ב, אתם סגורים על המחקים? אתם סגורים? הלו, איתה, רונה, איפה אמיר? איפה אמיר? עד עכשיו עוזר. עד עכשיו. אתם מגלים הקודמים? תתחילו. רוץ! טוב, הדלי נמצא פה, אתה אל תמשוך מהר, זה סתם עצה ידידותית. יאללה, מספיק טוב, אתה יכול לשפוט. יאללה, לסנדאים הקבוצתיים. כפיים! מחיאות כפיים! אף אחד פה בלי בגרות, לפחות על זה רצינות! יאללה, כמה כוח! יופי! על האופק! אופק, תשאר על הראש! יופי! כל אחד! כן! טוב, יאללה, מי האחרון פה? מהר, יש לכם עוד 20 שניות לעבור, אתה לא איתן ברפליח, 20 שניות. אוי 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 אוי. תוציא אותו, רק הרפה לא יוציא את זה.
הצד הקשה של העץ. המרקלית! אם כבד לבבכם כעופרת, אם אבלה בגופכם הנשמה, האזינו לשיר התוצרת, שאבו מתוכו נחמה. זה הדור, דור ימות המשיח, מנמנם ולקום מאחר. הוא זקוק לנביא, הוא מוכיח, ולפחות לשעון מעורר. טדם, טדם, טדם. לעורר אהבה וכבוד וחיבה וקנאה לתוצרת הארץ. לחלב, לחצץ, לעוגות, לעיבה, לגבינה מתוצרת הארץ. אם רצית מתוק מסוכר לכבודך, לך לבחור מתוצרת הארץ. אם תרצה מר ממוות לטעום אל תדע, יש מאור מתוצרת הארץ. יש מכל הזמנים, יש מכל המינים, אף כוחות לתוצרת הארץ. אך שומעים יהודים ואינם מבינים, יש מוחות מתוצרת הארץ. אין אחדות באומה הנולדת, אין שרשרת ידיים אחת,
אין כתף, אין חזית מאוחדת, אבל יש לא מעט, אבל יש כתפיות, חזיות, ידיות מפריעות מתוצרת הארץ, ויש לו גן חיות, ובגן החיות הריות מתוצרת הארץ. בסדרים ונימוס אל תשאל לפטנט, זה תמיד מתוצרת הארץ. ובתולות בציון מטפלות באקצנט קרמנית מתוצרת הארץ. ושנתיים וחצי אוכל את האש בשדות מתוצרת הארץ. ואנגלי השלטון, אך גם הוא משתמש בשיטות מתוצרת הארץ. תודה רבה לאופק על הקולות רקע. תודה רבה. תוכנית חלב ישראלי. עם דורש חלב ישראלי. נפגשים בתרנגולת, נפגשים בתרנגולת וביצה. איך לשפוך את הצהוב מבלי לגעת בלבן, מבלי לשבור את הקליפה צריך חיצה. הקליפה נראית אחרת מבפנים, היא מסנדלת, מבפנים היא מאיימת בלי בוצה. הדימוי של הנוצה שבעולם התרנגולת מתאבד תמיד ממה קודם למה. מי שעומד מאחוריי או מצדדיי או מלפניי או מעליי או העומד, או בצפון או בעתיד או בעבר או בהווה. נפרדים ללא שיבולת של ביטוי. את תמיד עשית לי עין שרציתי מקושקשת ובלבלתי את החלמון על השינוי. לא זה בעבוע בעולם התעתוח שמקליל אותי למים הכבדים. השריקה של הרותח, הציוד של הבורח לא יכול היה לפגוע בלי מילים. מי שעומד מאחוריי או מצדדיי או מלפניי או מעליי או העומד, או בצפון או בעתיד או בעבר או בהווה, או העומד. בלי השמש, בלי העץ והנשרת לא יכול היה לפתוח הבלבול. אלוהים תקרא לנוח באמת ברד לי כוח שיכין טבע ויד על המבול. מי שעומד מאחוריי ומצדדיי ומלפניי ומעליי הוא העומד, או בצפון או בעתיד או בעבר או בהווה, הוא העומד. מי שעומד מאחוריי ומצדדיי ומלפניי ומעליי הוא העומד, או בצפון או בעתיד או בעבר או בהווה. טוב, זה לא פה, בוא.
תכנון. כפיר ארבעה ילדים וכפיר שיקולים כניסה ומטבח ושני חדרים קטנים כפיר ארבעה חמישה כפיר שישה ילדים וכפיר הנאה וכפות מקרופים אתם אוהבים ילדים ילדים זה שמחה ילדים זה ברכה ולכן יש לב של זהב כתוב בתורה שמונה ילדים זאת לא בדיחה הארץ סליחה וצילים נכבדים תביאו תריסה ונמה לא חי תביאו 20 ילדים אלוהים וריתן עשה לכם מה שהם צריכים ילדים אלוהים גדול שלא נזכור שאחד יקבל את הכל לאחד
שנים. תן טון. הכל 3, 4. הכל התחיל לפני שנים. בחולות כשמשאית שקעה לפה, בחולות אמרו החבר'ה מאחור, אנחנו לא רוצים לחזור, גם אם יהיו ימים קשים, הרי אנחנו צעירים. בחולות זה טוב לחיות. עברו הם כאן ימים קשים, בחולות מעט גשמים, הרבה סופות של חולות, וכך חלפו 5 שנים. אתם הספר של הספרים, נוטעים עצים, משקים שדות, נוסעים בזחלי גבולות. כשבן רצה להיות עם בת, שלחו אותו מיד לגת. בחולות זה טוב לחיות. אך מה עשו בין הימים והלילות שלא היה בטלוויזיה מה לראות? הם השדות עבדו שעות, גידלו את כל הירקות, ניסו רמון יצא מעט, ולא היה להם אכפת. בוטנים זרים בנים בנות, הם זכר לאותם לילות. בחולות זה טוב לחיות. עכשיו הכל נראה רחוק, גם החולות אנחנו כאן שרים לכם בשבועות על הקיבוץ עם הגמל, שיש בו רפת גם מפעל, תרנגולות שלחין מטה וגם נגריה הייתה. בחולות זה טוב לחיות. הבית האחרון השיר לכולם, כי גם השיר הזה גם הוא תכף תם. מי שנשאר בניר יצחק היה בו ג'וק, לא סתם חלק, כי זה הבית לא משחק, כי זה ביתנו ניר יצחק. ואם נרצה שנים טובות, כדאי להחזיר תמיד נדבות. פעם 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 לחולות. אנשי האדמה להביא ביקוריהם. חברים ומשמאל, גם משהו נחמד והפתעה מהשלטים. תסתכלו, יש לנו קומביין, עוד מעט הוא ייכנס לפעולה. בין הזורמים לבטל והם ימי חייך, ימי חייך נשטפים בזרם שמתחיל עם גשם ראשון. בין הזורמים לבטל והם פלגי המים שיגיעו אל מדבר גובר עם השקט שלו. גם אם אשתת כל הים הוא לא ירבה צימוני, לעוד יום קרוב אליך, לעוד יום בזרועותיך. גם אם אשב מתחת שמש לא ישרף אותי כנר, כמו ליבי נשרף בלהבות אהבה, כמו ליבי נשרף בלהבות אהבה.
חופים בזרם שמתחיל עם גשם לשום